יום שבת, ינואר 2013. ככה נראה הבית אחרי שאימא לא הייתה בבית שעתיים. וגולת הכותרת זה הילד הזה. רגע איתה, אני צריכה להראות פה משהו למצלמה. שהשיער פה מה זה? אסטרונאוט, יפה מאוד. אז גולת הכותרת, כמו שציינתי, זה שברק, מה עשית בשיער? לא יודע. מה יש לך פה? הרקט. הרקט. מי עשה את ההרקט הזה? אני. ואיפה הבעיה שעשית את ההרקט הזה? לא יודע. ראה פוטבול. ראה פוטבול, יופי. זה מה שקורה שאבא רואה פוטבול והילדים משתוללים בבית. אבא? יש לך משהו להגיד להגנתך?